ביקש לשים פה את הרגל, לא, לא יודע להיבה, כן. אז אני דוחף כאן, ובאיזשהו שלב אני מעביר את היד הזו לפה. אני חייב להסתיר את היד הזו. למה אם לא, הוא ייקח לי אותה ויעשה תולשת. כן. אז הייתה לי כאן שליטה, תפסתי כאן, ועכשיו תסתכלו מה אני עושה. אני עושה את זה. בסדר? זה אחד שלנו. יש? תחנה מספר אחד? תחנה מספר שתיים. בא. זה הקרוס שלנו. תחנה שלוש. זה. וזה. עוד פעם. פס. רגל עומד. שתיים. רגל עומדת. שלוש. אוקיי? זה התרגול עכשיו. אחת, שתיים, פעם, שלוש. אחת, שתיים, פעם, שלוש. אני תופס כאן במכנס. כן? יש? מה כל הזמן קורה פה, שימו לב? ואין לו שליטה על היד הזו. בסדר? אחת, שתיים, שלוש. יאללה. אמיר, אתה רוצה את המער או משהו? זה לא שאני, כן? הוא לא יכול לשים את הפרח הזו על הרצפה בלי שום קשר לכלום. כן? הוא יעשה עם זה משהו. אחד או... או שתיים או משהו. בסדר? אבל זה הערת אגב. סתם חיברנו את זה לפה עכשיו, שהוא מנסה להתעקש כאן, ובאיזשהו שלב אני עובר. בסדר? אבל... אני לא חייב לחובר לזה. זה המצב. זה... עכשיו, פגישים. לא נתתי פגישים. הגודל... זה פחות טוב. זה יותר טוב. ומרפק. מה זה? מה זה? זה. הגודל. גודל פנימה. ומרפק לוחץ על האגן. ראיתם מה קורה פה? אני מושך את הדש האלכסוני, לא טוב לי לתפוס פה. אני מושך, אני עושה לו משיכה אלכסונית על הגוף לכיוון האגן. בסדר? פה יש לי אחיזה שמצמידה לרצפה, אז אני תופס ולוחץ. וזה מצב אחד. הרגל הזו זה הבסיס שלי שלוחץ. הוא ידחף, אני אסגור. אם אני אהיה כאן, הוא ידחף. אוקיי? אז... זה הבסיס שלי. אגן, פה מצמין. בשתיים, אותו דבר. זה הבסיס שלי. האחיזה הזו לא משתנה. שלוש, רגל על האגן, והיד הזו החליפה מהרגל למכנס. בסדר? את המרפק החליפה הברך. אז... באחרון שאני לא חושב סלנת, כאילו לכאן אם אני לא תחכה? לא? סלנת, אני יכול להפיל אותך לכאן, באחרון? איך? לא. קשה, כי אין לו... לא, לא ראיתי. עוד פעם, אחת. זה. אגודל. שתיים, קרוס אלכסוני לכיוון האגן. זו הסגירה. זה. אוקיי, זה לא שאני סתם כאן. אני סוחט כאן, וכאן, בסדר? שתיים, פוסני, בסדר? שלוש, אני סוחט פה, ומחליף. סליחה, אה? כן. אני צריך לעשות את הראש שלי לרגל שלו? בשלוש? לא, בכלל, אני צריך כאילו, כן. כאילו... מה זה, זאת אומרת? אם הוא יבחר פה להעביר את הרגל, אני לא הייתי... אמנע ממנו, בוא נגיד ככה. בסדר? הוא לא רוצה לעשות. אבל, למשל, הוא יכול להשתמש באחיזה הזו ולהפיל את הרגל לכיוון המרפק ש... כן, ואז לנסות לפתוח את הבדיוק. ולכן פה חשוב... זה... כן? סליחה. זה חשוב, כי... קודם כל, בוא נסדר. משקלים מדברים בג'ו-ג'יצו. תהיה טוב, תהיה זה... מישהו שיודע, כן? 100 קילו של שרירים, זה לא פשוט.
לא פשוט, תמיד זה נתון לפשלו. אתם רואים שזה נשען המון על החליפה גם. אם נוריד את החליפה, הטכניקות משתנות. יש, אבל משתנות. אז אני משתמש בחבלים שיש לי. זו אחיזה אחת, זו אחיזה שנייה. זה לא מספיק. אני לא יכול להילחם עם היד נגד הרגש שלי. אני לא יכול, זה יותר חזק. נגד הרגש של נבות. אבל אם הוא קרנף, אני לא יכול, אז אני חייב, הופ, לבנות. עכשיו אני עובד עם הגוף, אוקיי? אז באנו את התחנות, תחנה אחת, תחנה שנייה, תחנה שלישית, ומעבירים. תרגילו את זה ונעשה פס. עכשיו... אחת. שתיים. זה? זה אחד. בסדר? מה אני עושה בזה? מה הרגע שדוחפת? זו, נכון? אני משתמש בה. אני מתחיל להעניש אותו עכשיו טוב. אני לוחץ כאן על הפיסוק. בסדר? לוחץ. מסתכל לשם. אוקיי? זה הכיוון שלי. כשאני מרגיש שזה בא, שזה כבר שלי, אני מוותר על הרגע. הופ! ועובר. עוד פעם, אני אחד, פה, בסדר? אני לוחץ ומסתכל לשם, מבטר, עובר, וחוזר. ראיתם מה אנחנו משתמשים בהחלפות שעשינו בתחילת האימון, נכון? אמיר, אז הקפיצות האלה זה כמו שאתה מחזק את האוצימה, אתה כאילו, זה ככה, ואז זה קורה? תלוי אם הוא ייתן לי קאונטר, אתה מבין? לא, בדרך כלל יהיה. יפה, ואז כן. נכון, כי... כאילו, עוד מין. תיקה, עכשיו. תיקה. כן. בסדר? זה משהו קצת יותר, אבל... אני צריך לדעת מתי לשבור. אם אני אנסה להחליף רחוק מדי, והוא דוחף, כן. אוקיי? אז... אני כאן, בסדר? אני... יהיה פה מלחמה שאיתך, חף. כן? זה, תסתכלו. יפה, דחפת פה, אוקיי, שלוש. בסדר, אבל זה קצת מוקדם, עוד מעט. אז, אחת, אני לוחץ, שתיים, משלים את הפס. לא נשאר כאן, בלי אחיזות בכלל, להסתכל אליו. בסדר? זה אחד, יאללה. חבר'ה, זה לא מה שסיכמנו, נכון? תעשה משהו, אני מוקד. מוקד? זה לא מה שסיכמנו. ולא יעזור לי עכשיו, תעשי את הברך נגיד, להתחיל את חוף. לא, אל תיכנסו לפה מלכתחילה. בסדר? אני יכול להיכנס שתיים מלמטה, כן. אחד, מלמטה, יד אחורה, כן. יד אחורה ובשליטה, כן. אם פתאום הוא נותן לי גריפ פה, כן, אני... אופה, סליחה, עוד פעם פספסתי. נותן גריפ, אני צריך לשמור על היד. לא שמעתי ואיחרתי, אני צריך להתחיל להגן. אני לא יכול להישאר ככה. אופה, סליחה, ככה. זאת אומרת, אתה אף פעם לא תעבור קדימה, אלא תמיד יהיה אחד הצדדים? כשאתה בתוך הגב? בדרך כלל, פירות כן, אבל בעיקר, אם אני באמצע, אני צריך לשמור על הידיים שלי. סתם דוגמה, היום זה עשיתי ספארינג קצת, כבר הייתי גמור, הייתי חולה באותו יום גמור, ושכחתי את היד פה, מיד דפקתי פעמיים. בסדר, לא לקח זמן, בסדר? אז כי בא מישהו, ייקח את היד, אז ולכן, וזה, ועוד שאלה, ועוד עניין, זה לא משנה אם תרביצו פה או לא, חבר'ה, אל תהיו בסרט, כן? יעני, אם החלטתם להיות פה למטה על הרצפה, ואתם חושבים שהמכות יפתרו לכם לבד את הכל, הם לא יפתרו לכם, בסדר? אתם צריכים לדעת לסדר את הגוף גם עם מכות, בסדר? נכון ש-60-70 אחוז פה הולך לפח, אין ספק בכלל. נכון, הוא לא יכול לתפוס אותי איך שבא לו, שהפנים שלו חשופות, בסדר? אבל מצד שני הוא לא יכול להרביץ איך שבא לו, שכל הגוף שלו לא קשור לכלום, אני אעבור ואני אקח לו בסוף הכל. לכן, המעבר מפה, מהמשחק של הג'ו-ג'יצו למכות, הוא לא מסובך כל כך. מכיוון ש...
זה אותם עקרונות, ואתה מנקה חלק שלא מתאים. זה לא כזה מסובך. אבל לא לבנות על זה שהמכות לבד יפתרו לכם את כל הבעיות. הם לא, הם יפתרו חלק מהבעיות, לא את כל הבעיות. בסדר? ואותו כנ"ל גם הרצון לקום פתאום. אם כבר אתה על הרצפה, יכול להיות שאתה מאוד רוצה לקום פתאום, אבל זה לא יקרה. אוקיי? אז אני מתחיל לעשות לכם את החיבור. אם אתם לא רוצים להיות פה, אל תירדו למטה. בסדר? לא, זה... אתה צריך לדעת מה קורה. אחרת, אם תתחרט פתאום, לא יקרה שום דבר. תדפוק פעמיים, יהיה בסדר. אבל אם, בבית של למידה ורנדורי וזה, אז אם תתחרט פתאום, אתה, זה לא עובד כאן. בסדר? אז מה עשינו עד עכשיו? בואו נתחיל לסדר, כי אני רואה שמתחילים לצאת לאטרקציות ככה, אם ואם, וזה לא כל כך טוב. אז קודם כל, אמרנו, זה גארד, אני פה בפוזיציה עליונה, ואנחנו עושים ג'ו-ג'יצו, אין מכות כרגע, אז סך הכל זה איבן, בסדר? תלוי מה המשחק, אם הגארד שלו טוב, אז זה לרעתי. אמרנו שאם אני תופס בד, בסדר? כמו שאני תופס, הוא יכול לתפוס, ולכן אני צריך להגן, ואני צריך לשים לב לכמה נקודות. אחת, שבול, שתיים, אגן, שלוש, עקב. תראה, הוא יתפוס לי, כן. אני צריך לשים לב לכמה נקודות לבסיס שלי. אני לא יכול להשתמש רק בכוח ידיים, אני משתמש באגן, ביציבה שלי. ומכאן התחלנו לנסות לעבור לו את הגר. בסדר? אוקיי. עשינו את זה, את הענפות רגליים ואת הקרוסני בהתחלה. ועכשיו אנחנו מחברים את זה לתחנות שלנו, אבל התחנה היא מאוד מובנית. יש לי אחיזה פה, ואחיזה כאן, ואחיזה כאן. בסדר? ועכשיו, הברך שלו הזו על הרצפה, וזה משמעותי מאוד. אני שם את הרגל עד לרצפה. אני מאבק את האחיזה פה עד כמה שאני יכול, זה דינמי כמובן, כן? ואני שומר על הבסיס שאני לא עושה את זה פתאום. הוא ירגיש את זה. בסדר? הוא ירגיש את זה מיד. ולכן, אני פה. מכאן אמרנו, אנחנו מנסים ללכת על הפס הבסיסי, אני מתחיל להפעיל עליו לחץ כאן, ומבט לשם, וברגע המתאים, אם אני מרגיש, אני מוותר ומעביר את היד. עכשיו שימו לב, אם אני אעביר את היד והתמהמה פה ואתחיל לרדת לו משקל מפה, ראיתם? לא טוב. אוקיי? אז אני כאן, שאני מוותר על זה, פעם. זה. אני עובר, אני לא יכול שפתאום זה, כל זה איתה... לא שזה הברך, הברך לא מטרידה אותי, האגן מטריד אותי, אוקיי? עכשיו, איך הוא יכול להזניק את התנועה הזו? הוא ילחץ חזק פה, וירים את הברך, וירים אותי איתו. אז נשים לב, אני לא מוותר מהר מדי על זה, ואני לא יכול להיות פה שעות... ככה. בסדר? כן. אז אחד יש? יש? אוקיי. שתיים. זה אחד, פה המרפק, פה היד של הרגל. אנחנו עושים החלפה. אני לא עוזב את היד של הרגל, אני פשוט בועט את הרגל הזו לאחור, ומצליב קרוס כמו שעשינו מקודם. ואותו דבר עכשיו, המבט לפה, ואני מתחיל למתוח אותו. עד שאני מרגיש שזה הזמן, פוף. אני עובר. בסדר? עוד פעם. אז אחת, שתיים פעם, זה. ואז כשאני מרגיש שזה כבר כמו קפיץ פה, שיכול להשתחרר, אז אני מיישר את הרגל הזו לאחור ומקפיץ את האגן פנימה. ועכשיו, אני אשלים. בסדר? עוד פעם אחת, בבקשה. עוד פעם. תחנה שתיים. תמיד תתחילו מאחד. אחד, פעם, שתיים, פס שתיים. מתחיל ללחוץ. בסדר? זו הלחיצה שלי. פה שוב אמרנו, פה אין לא שווה כלום. זו הלחיצה. בסדר? עכשיו, שאלו אותי מקודם, אותו הקשר, אם הוא יתפוס לי פה שרוול ויתחיל לדחוף עם הרגל הזו לשם, הוא ינדנד אותי, כן.
אז בשני זה עוד יותר בולט, נכון? למה? כי אין לי בסיס עכשיו שם. באחד היה לי. נכון? הוא לא יכול לדחוף, אין בעיה. בשתיים, תסתכלו מה קורה. אין. אני מביט לשם, מתחיל ליצור לחץ. אבל מה בשתיים? איך שאני מרגיש שהוא דוחף, פום, זה הזמן לשחרר את הקפיץ. בסדר? בשתיים זה קלאסי, אם מתחיל לדחוף, זה הזמן לשחרר את הקפיץ. יאללה. בואו נסיים את שלוש. אז נראה עם כולם במי שבנה. שמים את הדרך פה. עכשיו סתכלו. אני תופס כאן את המכנס. מה קורה? אני סייבתי דווח התנועה שלי, הוא עדיין פה אצלי. בסדר? אז לסובב את המבט. לעבור. לא תמיד לוקח. עוד דבר קטן. הלכתי לשלוש. והוא שם לי יד על האגן. הוא לא נותן לי. בסדר? אני לוחץ על הרגל על היד. נכון? כי פה זה הגיוני, אני עשיתי. אני בא לפה, שם יד. יאו, אין לי כלום. בסדר? עכשיו צריך גם לדעת לוותר מהר. שם יד. לחזור לך. בסדר? אחד. שלוש. מתחיל ללחוץ, אם יש יד, אני מבטא רגע על האגן פה, עם הברך, ופום, ו... תכניס את הפתנה, אתה מעבר. בסוף במעבר? כן. לעשות את זה? כן, תגיד או שלא צריך. אפשר? הראש פה דבר. הראש קובע. לא היה. בסדר? אז הפס הזה, סתכלו, יוצא לחץ כאן. כאן וכאן. אבל אם אני אתן לו להרים את האגן האמיתי, אני אשאיר כאן, אתם רואים? אז אני רוצה ללחוץ כאן. בגלל זה החלפתי מהרגל למכנס. בסדר? אז זה שלוש. זהו, לא נעשה יותר פסים. אחת, שתיים, שלוש. נכון? עשינו את הראשון עם הענפות רגליים, אבל רק עציץ שתקבלו כיוון. יאללה. כן. וזו, לא השנייה. אם אני כבר פה, הוא עברתי. הוא מנסה לשמור את הגב. כאן, זה מה שיש לו עכשיו לגב, הרגל הזו. הוא יכול לנסות לתפוס פה דש, בסדר? כאן, גבוה. כן. הוא יכול. אבל בגדול, זה מה שיש לו מהגב. היינו כאן, לשלוש, זה, עם זה. אז פה עד האגן שלו, הברך לוחצת. כאן זה לא טוב, זה לא טוב כאן. זה גבוה מדי ואני לא מקבל לו את האגן, אני רוצה לקבל לו את האגן. הברך לוחצת לכאן והגוף שלי הולך לפה. זה. יש פה לחץ נגדי. בסדר? יאללה. עכשיו תזכרו, החוכמה, זה לא, תראו, צריך להפעיל כוח, הכל בסדר. צריך להפעיל הרבה כוח בג'ו-ג'יצו, תמיד תגידים.
הוא אמר לך באיזי, באיזי בסוף תופס. אתה צריך זה, אתה צריך כאילו לתפוס גם. אבל, אבל לחשוב, כל הזמן לחשוב מה קורה, כן? להתחשב במשקל שלו. אז בואו נתחיל, אנחנו כאן, באחד, והוא מתחיל. ככה למצוא פתרונות, בסדר? אז עברתי, מחליפים, הוא באחד. אני מנסה, אתה מנסה לעבור. עוד פעם אחת. אחת. לא, לא, אל תיתן לי. ראית מה עשיתי? הרמתי קצת פה, נכון? יש לך כוח משלך. כן. עלתה, ראית? אוקיי, עכשיו הוא כבר תיקן טעות, ראיתם? מקודם הוא הבהיר, עכשיו הוא כבר בא להעביר, הוא הבין, אוקיי. לא. אז זה לא פתרון, נכון? אוקיי, ממשיכים. הנה, עברתי לשתיים, כי הוא היה חזק פה, הוא דחף אותי. עברתי לשלוש, כי הוא תפס אותי בגב. אל תיתן לי. חזרתי לאחד. תמשיך. עברתי באחד, כי הוא דחף אותי. בסדר, אז אני מתחיל להרגיש, אבל ראיתם, הוא עובד יפה, הוא לא מתחיל להרים משקולות. כי זה לא המשחק עכשיו. משחק זה להרגיש. מתחילים מאחד, אנחנו כבר מתחילים ביתרון לא. בואו, תפסתי ראי יד. עכשיו בואו נדייק יותר פוטפוס. תחזק את המרפק להגעה. יופי. אוקיי, עכשיו אני כבר בהרבה יותר בצעות ממקודם. אז הוא הוסיף תיקון, תפוס פה תמור, תלחץ לי את הברך למזרון, אוקיי. תסתכלו, אני כבר חצי גמור פה. מה יש לי לעשות? אולי לעשות פה איזו מסגרת קטנה. תתחיל לעבור. ולנסות לחזור לאמצע. אז מה הטעות שלו, חבר? למה אני מצליח לחזור לאמצע? אוקיי. הנה, הוא תיקן עוד טעות. יאללה, עכשיו נעבוד, עכשיו אני בצרות. אין לי אמצע עכשיו, נכון? אוקיי, אז אני אלך לכיוון הראש קצת יותר, כי אמרנו לאן שהראש הולך, נכון? כי פה, תרים רגע, שים לב, אני צריך להרגיש איפה הרגישו. שם אותך קרוב, לא טוב לו. תחזור. תרחיק. אוקיי. תנעל, תנעל לי את הידיים. אוקיי, זהו. אז עכשיו, איפה הוא חשוף? רק לפה. אני יכול עד מחר לפה. לא יקר כלום. אני יכול לכאן, הוא יעבור אותי. אולי לכאן, לכיוון הראש, ועדיין לא נגמר כלום. קום חזרה. אל תיתן לי לקום. בסדר? אבל השתנה המצב. הנה, הוא חיפר המצב לאחד. אז... סליחה. אז... ראיתם בדקה עבודה כמה דברים... וכמה דברים שמנו לב, אבל רק בגלל שאפשרנו אחד לשני, לא... מכות. לא במכות הכוונה ב... מכות, אלא... במחשבה. הוא יהפך אותי, יהפך אותי. עבר אותי, יאללה בסדר, שיעבור. הכל בסדר, אבל להרגיש שזה לא יהיה סתם. ולראות בה, כל פעם שחוזרים לתפקיד, לראות מה עשינו מקודם שצריך לתקן. אוקיי? יאללה, בוא נתחיל להרגיש את זה.